היי לכולם, היום אני רוצה להראות לכם איך אפשר לכתוב בעברית בתוכנת בלנדר. אז בואו נתחיל. אז קודם כל, יש רק כעיקרון פונטים באנגלית. אז איך אנחנו עושים את זה? כשאני הולכת ל-Add Text, ואני אעשה אחד בנאמפד, כדי שזה יהיה פרונטלי מקדימה, אני אסובב, נמחק את הקובייה בדילית, ועכשיו אני רוצה לכתוב איזשהו טקסט, אני עוברת לאדיט, או בטאב במקלדת, לוחצת על הטקסט, מסמנת אותו, אדיט, והטקסט מסומן, ועכשיו אני אלחץ בקספייס במקלדת, כדי למחוק את הטקסט, ואני אקליד למשל בלנדר. עכשיו שימו לב שאני מקלידה בעברית, אז זה לא מקליד לי כלום. אני כרגע מקלידה בעברית, והתוכנת בלנדר היא לא קולטת את העברית, כן, את מה שאני מקלידה. אז היא קולטת רק את הפונטים שלה שנמצאים בתוכנת בלנדר באנגלית. אז בואו נעביר את זה לאנגלית. אני עכשיו מקלידה משהו. למשל אני אקליד בלנדר. וזה כותב לי. עכשיו, אני יכולה כן לשנות את הפונטים. אני יכולה לשנות את הפונטים, סגנונות שונים באנגלית. אז, וגם אני יכולה כמובן להעביר לעברית. אז אני אראה לכם כמה טיפים. איך אני עושה את זה? אז קודם כל אני אראה לכם איך לשנות את הפונט באנגלית, ואחר כך אני אראה לכם איך לשנות אותו לעברית. אז אני נכנסת כאן ב-A מצד ימין בסרגל, לוחצת על ה-A שזה טקסט, ויש לי כאן את תפריט הטקסט. עכשיו, כדי לשנות את הפונטים, אני כאן אגלול למטה, ויש לי כאן פונט פותחת. יש לי כאן כל מיני תיקיות שאני יכולה לפתוח ולהעלות פונטים. אז אני אלחץ על התיקייה, ושימו לב שאני כל מיני פונטים באנגלית. אז אני יכולה לדבדב ולבחור לי את הפונט שאני רוצה. למשל, אני אבחר את זה. Open font, ושימו לב, הפונט כבר השתנה לי, כן? כבר אני רואה את הפונט החדש שאני העליתי. עכשיו, אם אני רוצה להוריד עוד פונטים וכל פעם להחליף, אני יכולה כאן, לוחצת על ה-V, ושימו לב שהפונט החדש, זה הפונט החדש, והפונט הקודם נמצא פה, אני משנה אותו, זה הפונט הדיפולט, כברירת מחדל, זה הפונט שנמצא בתוכנת בלנדר, בצורה אוטומטית, ואם אני רוצה להחליף, אני יכולה ללחוץ כאן, לשנות כאן, ואז הפונט משתנה לי. איך מחליפים את זה לעברית? אני הולכת במחשב, בווינדוס, במחשב עצמו, יש לנו כל מיני פונטים. אז מה שנעשה, אנחנו נלך לסייר קבצים, נלך ל... CD Drive, שזה Windows C, ופה נחפש את ה-Windows, נלחץ עליו, ונחפש פה את הפונט. חלון חיפוש לכתוב פונט, ואז פשוט Enter, ואז הפונט יופיע. הנה הפונט, ואני נכנסת לפונט, ומופיעים לי כל הפונטים שנמצאים במחשב, בווינדוס, כן? כל הפונטים, יש בעברית, באנגלית ואפילו בעוד שפות. אז אני אבחר את הפונט שאני רוצה. עכשיו, איך אני מעבירה אותו לבלנדר? פשוט לוחצת, נכנסת לבלנדר, אני אקטין כאן את המסך של הבלנדר, אזיז אותו, אני אזיז את המסך של הבלנדר, ונניח אני אבחר, נקטין את החלון של הבלנדר, ואני אפתח, כאן את הפונטים, ופשוט אני גוררת את הפונט למשל אריאל. גוררת את הפונט, פשוט
פשוט גוררת אותו. ואז שימו לב, הוא מופיע לי כאן, כתוב ariel.ttf, והוא נמצא בתוך התוכנת בלנדר. עכשיו, מה שאני עושה, אני עושה open font, ושימו לב, יש לי פה בעברית, כתוב לי בעברית. עכשיו, שימו לב שזה כתוב בהפוך. כתוב בהפוך, איך הופכים את זה בחזרה, איך יוצרים, איך גורמים שזה יהיה מצד ימין לשמאל ולא משמאל לימין. אז קודם כל, ככה לידע כללי, בפונט, יש כאן למטה, שאני גוללת את זה, יש כאן left, center, right, כן? כעיקרון, אם אני אעשה את זה מ-right, זה מ-right, אבל אם אני אכתוב למשל, תוכנת, אני אכתוב בעברית, תוכנת, בלנדר, שימו לב שזה כתוב לי מהצד ימין, אבל זה עדיין בהפוך, פשוט הטקסט הפוך בעברית. אז אני רוצה להפוך את הטקסט שיהיה מצד ימין לשמאל, וגם שיהיה כתוב עם האותיות. איך עושים את זה? אני הולכת, מחפשת בגוגל היפוך טקסט בעברית. אני אכתוב היפוך טקסט בעברית. Enter, יש כאן כל מיני אתרים, אני נכנסת לאתר הזה, היפוך טקסט אונליין עובד 100%, אני נכנסת אליו, ואני כאן בטקסט, אני אכתוב איך הופכים טקסט בעברית לצד ימין. אוקיי, אז מה שאני עושה, אני הופכת את הטקסט, ואני מעתיקה אותו הפוך, העתק, והולכת לבלנדר. נמחק את זה בבקספייס, במקלדת, ועכשיו אני עושה פייסט, מעתיקה, ושימו לב שזה העתיק לי הפוך, כן? כי זה בעצם, אם אני כותבת בצורה הרגילה, זה הופך לי, אז אני צריכה לכתוב הפוך. אז פשוט אני כותבת הפוך, או כותבת רגיל, הופכת את זה, ומכניסה לתוך הטקסט. עכשיו, אם אני רוצה טיפה להרחיק את האותיות, לקרב אותם, אז אני, יש לי כאן, אני גוללת כאן את העכבר, את הגלגלת, ויש לי פה ספייסינג, כן, ספייסינג, ויש לי פה למשל, אם אני רוצה להרחיק את האותיות אחת מהשנייה, אז אני פשוט מצד ימין מרחיקה או מקרבת צד שמאל. יש לי כאן מרחיק את המילים, כן? אם אני רוצה להרחיק או לקרב, אז את המילים. או, כן? יש לי כאן למרכז, לימין, לשמאל, ב-Y, זה למעלה, למטה. אז זהו, אז כפי שאתם רואים, אם אתם מאוד רוצים לכתוב בעברית, בתוכנת בלנדר, ולא ידעתם איך, או בכל שפה, אפשר אותו דבר לעשות עם כל שפה. אז הנה, זה הפתרון. אני מקווה שעזרתי לכם. להתראות.